טוב, לילה טוב ומבורך שוב. אנחנו איתכם כאן, ולילה טוב מאוד. בעזרת השם נרים את מצב הרוח, ניתן איזה זרקור על הטוב והאור. הלילה יהיו פה אורחים כאלה שיעירו לנו את כל מה שקורה מסביב. הזמר והיוצר והנשמה, דודי לוי יהיה פה. וגם כוכב הרשת, הזמר, והנשמה בעצמו כמובן, דקל וקנין. הרבה הפתעות. לחכות לנו כאן, בעזרת השם, יהיה גם שמח. אבל לפני הכל, בואו נתעדכן קצת במה שקורה סביבנו בעולם. אז אתמול סיפרנו שיש זוכה יחיד בפרס ראשון בלוטו בארצות הברית, פרס על סך מיליארד דולר. העניין הוא שהוא לא בא לקחת את הפרס, כן? מוזר. שאלת מיליארד הדולר היא באמת מי הוא? איפה הוא? אני מקווה בשבילו שהוא לא שכח אותו בכיס של הסטק, אז הכביסה והנוזלים והסנו מקסימה והסכמים. בקיצור, מי שמוצא אדם ככה שמסתובב ברחובות מישיגן ולובש כזה שקית חומה עם עיניות כאלה לחורים בעיניים, שיודיע לו רשויות הלוטו האמריקאיות, או לי, גם אני מוכן לדבר איתו. אחרי שתחלוף הקורונה, כולנו בעזרת השם נצא מהבתים, נחזור למקומות העבודה, לפקקים, ונחפש חנייה במשך שעות. או שאולי כבר לא, תראו את זה. כן, פיתוח ישראלי, מכונית מתקפלת שיוצאת לה להנפקה. המכונית תהיה ברוחב 1.4 מטר, תתקפל לגודל קטן יותר בשביל החנייה. זה מדהים. למעשה, אני הבאתי דגם של המכונית הזאת איתי פה בכיס. איפה זה יכול להיות? רק שנייה. זה הכרטיס של הלוטו. מדינת מישיגן, כתוב פה. אוקיי, לא צריך את זה. שטויות, אולי כן. לא חשוב, בואו נראה עוד משהו לקראת יום המשפחה. תראו את זה, סקר מעניין. כן, סקר מעניין. 46 מהאבות נמצאים עם הילדים אחר הצהריים. כן, מתי בדיוק בדקו את זה? מעניין. היו צריכים לבדוק את זה בזמן הסגר, כי אז הכותרת הייתה אחרת לגמרי. היה איזה רגע אחד ביום שלישי האחרון שעבר בדיוק, שהילד לא היה איתי, שמצמצתי לרגע שהוא לא היה. איפה הוא? רגע? אני מניח שמי שערך את הסקר לא היה הכי חד, כי הוא ערך אותו בזמן שהילדים היו בבית. בטח הדוח המלא היה מלא צבעי פנדה כאלה וגואש, נכון? שזה שנגמרים מהדפי טיוטז ומספרי זיגזג. הנה משהו שקרה ממש לא רחוק מכאן. אוקיי, זה שריד היסטרי בגן סאקר. התגלה לעובדים בפרויקט הזה שמשדרגים את הגן. הפתעה היסטורית ציפתה להם, רימון בן יותר מ-100 שנה, שריד ממלחמת העולם הראשונה. כן, זה הישג יפה, כן, לייצור שתוחלת החיים שלו היא 3 שניות בלבד, נכון? כאילו, איך זה עובד במקרים האלה? מעניין. צריך לעשות השבת אבדה, כן? איך עושים את זה? לא יודע. העניין, פזצת אולי? פזצת, מצאתי את הטופס של המיליארד. כן, אוקיי, זה באמת מרגש, זה נמצא בגן, מקווה שטיפלו בזה כמו שצריך, אבל הנה עוד דבר מרגש לא פחות, אולי אפילו הרבה יותר. לפני 76 שנה, בבונקר סודי, הוסתרו בעצם יחידות תפילין, נכון? הוסתרו שם, וזה נחשף לאחרונה בגטו ורשה, בתוך מבנים ישנים. עשרות זוגות, ובמבצע חשאי הועברו הזוגות האלה אלינו כאן, לארץ. אנחנו רוצים לשמוע עוד על הסיפור המופלא הזה. שלום לרב אברהם קריגר, יושב ראש שליחי מכון שם עולם, שדאג להביא את התפילין ארצה. שלום כבוד הרב, לילה טוב מאוד. לילה טוב גם לך ולצופים. תשמע, מרגש. ככה, המבצע הזה שמאחורי התפילין, קידוש השם, איך בכלל התגלגל הסיפור הזה? יש לנו במהלך השנים כולם, יש לנו נציגים מקומיים שחיים במדינות שונות באירופה, וממשיכים כל הזמן לחפש אחר חפצים, מסמכים ודברים שקשורים, ונותנים לנו אולי אור נוסף להבנת השואה. החפצים הללו זה בוורשה, הם מה שנקרא חלק מסדרה יותר מעניינת שלמה של חפצים שבתקופה האחרונה ככה דווקא עלינו עליהם. ופה מדובר באזור הגטו הגדול שהיה בגטו, היה גטו קטן וגטו גדול, באזור הגטו הגדול. יש שם עדיין שטחים ריקים, כמובן שבתקופת חיסול הגטו הרסו את המבנים כולם, כמעט את כולם.
ובודדים ממש שרדו. והתפילים נמצאו בבונקר, נכון? הם נמצאו בבונקר? מה, איך הם התגלגלו לבונקר? יש לנו השערה? לא, הבניין לא היה קיים. זה בניין שנהרס, והבונקר היה... הם הלכו עכשיו לצקת שם יסודות, ונכנסו לתוך הבונקר הזה, גילו שיש בונקר, נכנסו אליו, ואז גילו בפינה כל מיני חפצים, וביניהם את התפילין. ההשערה שלנו היא, מתוך עדויות של ניצולים שחיו באזור הזה, בגטו ורשה, שהבונקר הזה, או יותר נכון, הצמד רחובות הזה, היה מעין מעבר בין חלקים בגטו, והיו עוברים דרך הבונקרים. וכנראה אפשרות אחת היא שאנשים שהיו עוברים מבונקר לבונקר או מאזור לאזור, ידעו שבמקום הזה יש תפילין והם יכולים להניח תפילין ולהתפלל בזמן המעבר שלהם. אפשרות נוספת, זה היה בונקר די גדול, מדובר על כמה עשרות זוגות של תפילין, ויכול להיות שאלה שחיו שם בתוך תקופת המרד עצמו, כנראה, שהשתמשו בתפילין הללו, רק עד הרגע שהם יצאו או הוצאו מהבונקר הזה לדרכם האחרונה, ואת זה השאירו מאחור. הרב אברהם קריגר, שאלה, מה עושים עם התפילין האלה? עכשיו, אתה הבאת אותם לארץ, כמובן, במבצע חשאי, ועניין שלם סביב זה שקצרה העירייה פה מלהרחיב, אבל מה עושים איתם כשהם מגיעים כאן לארץ? קודם כל, כמובן, תהליך ראשון זה שימור. והתהליך השני... אנחנו תמיד מכניסים דברים לתוך הפעילות שלנו, גם בארכיון, אבל גם לפעילות חינוכית. למשל, גם השבוע אנחנו עושים פעילות חינוכית מאוד מאוד חשובה של פאנלים בנושא של יום השואה הבינלאומי, שנמצאים ביוטיוב שם עולם, וגם שם יהיה אפשר לראות את החפצים הללו. יתרה מזאת, אנחנו, יש לנו פרויקט שנקרא מילדות לבגרות. זה בעיקר נועד לנערות ונערים בגילאי בת ובר מצווה. והיום נוכל להציע לנערים שיעשו את בר המצווה שלהם לבוא, ואולי לשים את התפילין שמלפני קרוב ל-80 שנה, שימשו יהודים בתוך גטו ורשה, אין דבר מחבר יותר. ברור, איזה קידוש השם מדהים, כמה נשמות עכשיו ככה מהירות מהמבצע הזה שעשיתם. תודה, הרב אברהם קריגר, יושב ראש שליחי מכון שם עולם, תודה, תמשיכו להעיר ולעשות טוב, ריגשת אותנו. תודה רבה, לילה טוב מאוד. דודי לוי, התותח כבר באולפן, הוא ישיר פה, יהיה שמח. הנה הוא. איזה כיף לי נמצא איתי פה, דודי היפה. דודי היפה, מנוער שאולי נשמע שאני הייתי, קודם כל מה שלומך? מצוין. כיף שאתה פה. באמת, תודה רבה, תודה שהזמנתם. כשאני הייתי ילד, תשמע, בחיפה, עיר הנוער, גן האם, הנחיתי את הבמה, וההיסטריה הרבתי הייתה, כשאתם עליתם לבמה, הזמנו אותך לבמה, וזה היה טירוף. כאילו, היום הי-פיי וסטטיק בן-אל, מה שהיה שם, אני חושב, הם לא היו דברים כאלה. אני לא יודע, אנחנו... אתה יודע, היה טירוף, היו עוד כמה הופעות, אני בדיוק סיפרתי לילדים שלי לפני איזה יומיים שהגענו לבאר שבע, בזו הופעה גם פתוחה נורא דומה לזאת, ופשוט כמעט הפכו לנו את האוטו, בתוך האבן. אבל אני לא יודע, אני לא יודע איך סטטיק ובנאל ונועה קירל וכל אלה, נראה לי הם גם צריכים להתמודד עם גדודי מעריצים נכון, וילדים אני... שרוצים נכון, להפוך להם את הוואן שבתוכם עם... הם נוסעים, לא? כן, כן, כן. זה אפילו יותר אינטנסיבי עם הפייסבוק והאינסטוש והטיק טוק, אתה כל הזמן... כל הזמן בג'אנן, הכל מה צריך לעבור. כן, לנו הייתה יחסי ציבור כזאת, אמרו, בואו תצטלמו פה, היינו הולכים לשם, מצטלמים שם, אז, אתה יודע, הכל היה יותר פחות. אבל היה או שאתה, אני לקחתי את זה בהנאה, כאילו דברים שעברתי. אני גם נורא נהניתי. נכון? מאוד נהניתי. באיזה שלב נמאס לי, זאת אומרת, באיזה שלב, ואנחנו רגע מדברים הרבה שנים אחורה, באיזה שלב הרגשתי שאני רוצה לכתוב, ובאמת התחלתי להפיק אנשים, זאת אומרת... נכון, עבדת עם הכי גדולים. כן, זאת אומרת, אחרי נוער שוליים... עם כל הבנאים כמעט, ועם יהודית רביץ, ועם... נורית גלרון, גלי עטרי. וסחרוב, וגם פורטיס, עם כולם. אז זהו, אני אחרי נוער שוליים, היה לי איזה רוויה, אנחנו מדברים 30 שנה אחורה, אבל באמת מצאתי את עצמי רוצה להיכנס לתוך הסטודיו וליצור שם כמפיק מוזיקלי, כמלחין, ואחרי כמה שנים זה היה חסר לי, ועשיתי אלבום סולו, ומאז אני עושה גם וגם. מלא דברים, והתגעגענו גם, כי דוד אוהב אותך, וכל הזמן שבעולם, כל הזמן שבעולם, אני חושב, זכה בעשור של 2007, קצת זה, השיר הכי מושמע ever, נכון? כן. מטורף. כן. אז אנחנו התגעגענו, רוצים באמת לשמוע. לאחרונה אתה אוסף ככה
שירים מאלבום חדש שיצא אותו. כל הזמן, באמת, לכל אורך השנים יוצאים שירים חדשים, כל חודשיים, שלושה, ארבעה, יוצא שיר חדש שאני משקיע בו את עולמי ואת תשוקותיי, ותמיד אפשר להיכנס ולהתעדכן. זאת אומרת, היום הדרך להתעדכן היא הרבה יותר רחבה מהרדיו. זה ספוטיפיי, זה יוטיוב, זה פייסבוק, אני קצת פחות באינסטוש, אבל זה גם אינסטוש, וזאת הדרך, ויוצאים המון חומרים נהדרים. עוד מעט נוציא שיר חדש נוסף. נכון, אתה תשאיר לנו פה היום את... היום אני אשאיר לכם שיר... חיפוש של מלאך, לא? לא, אני אשאיר לכם שיר שאת המילים שלו כתב מאיר גולדברג. שאיתו אתה עושה את התקליטה? אני עושה איתו המון דברים. לאורך השנים עשינו המון דברים ביחד, וקוראים לו ללא כנפיים. והשיר הזה מאוד מאוד צף לי, אני הלחנתי אותו, אומר, כתב את הטקסט, והוא נורא צף לי בתקופת הקורונה. למה? כי הוא מדבר על כמה אנחנו קטנים. נכון. אנחנו קטנים. שאתה אף למה, נכון, הוא מתחיל מקטנות. המילים בהתחלה זה, נכון, זה אנחנו, אני קטן, אני צריך, אני מתרומם. לא רק אנחנו, הבניינים, האבנים, הסירות דייג, הבניינים הגבוהים האלה, הם קטנים. כאילו, אם אנחנו, יש לנו כנפיים, שאנחנו יכולים לעלות למעלה, למעלה, לשמיים, ולהסתכל על הכדור הזה מלמעלה. אנחנו קטנים. התחושה הזאת היא דווקא של הקטנות, היא מעוררת הרבה חופש בעיניי. כן. אתה מרגיש את הגרגר אבק. יפה. תרגע, הכל בסדר, לא הכל על הכתפיים שלנו. נכון, אנשים לא תמיד רואים את זה ככה. בפרט כאלה יוצרים שעושים הרבה ויש קהל, לא תמיד אתה זוכר להישאר קטן. תשמע, מי שמתבלבל וחושב שהוא גדול, הוא נופל אחרי כמה שנים, לא? אתה יודע את זה. נכון, ברור. אז אני לא אומר קטן ממקום של קטן שאתה כמו חגב שדורכים עליך, חס וחלילה. חס וחלילה. חס ושלום, אתה קטן כמו שכולם קטנים. נכון, לראות את העולם בכוחה. כולנו ברגים קטנים, קטנים, בתוך יקום לא ברור ולא... שאנחנו לא יכולים לתפוס בכלל. אז אפרופו יקום וקטנות וברגים, אז גם אנחנו בורג במערכת, אנחנו יוצאים לפרסומות, כי יש עוד ברגים שצריכים לעבוד פה מסביב. נחזור מיד עם דודי לוי כאן, שיבצע את שירו באולפן, ומיד אחרי זה יהיה איתנו גם דקל וקנין, אל תלכו לשום מקום, לאן יש ללכת? אנחנו קטנים, קטנים. טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו. דודי לוי, כבר כאן באולפן. בואו נשמע את ללא כנפיים. ללא כנפיים לא הייתי יכול להמרי ולראות כמה קטנות הלבנים, כמה קטן הבית, כמה קטנים הבניינים, כמה גבוהים השמיים, כמה קטן אני. ללא כנפיים לא הייתי יכול להמרי ולראות כמה קטנות החנויות המלאות בתוכן עדיין, כמה קטנות המכוניות, אין וסירות הדייג, כמה קטן אני, ללא כנפיים. לא הייתי יכול לראות את עצמי כמו שאני, לא הייתי יכול לדעות לאמרי כמו שאני. אני יודע אני לא מלאך, אבל גם לא דרקון מעופף, אני לא טס גבוה כל כך, רק עד שאני מתעייף לראות את עצמי כמה קטן אני ללא כנפיים. לא
הייתי יכול לראות את עצמי כמו שאני, לא הייתי יכול לדעות לאמרי כמו שאני. הייתי יכול לראות את עצמי כמו שאני, לא הייתי יכול לדעות לאמרי כמו שאני. איזה כיף, כמה התגעגענו לקול הזה, לגוון הזה, תענוג. יש עוד שירים, תרגיש בבית ואיך שהיא צחקה, ועוד הרבה דברים שמתגבשים לסינגל, ולנו יש הפתעה בשבילך. מה? עוד שנייה אחת, נמצא איתנו מישהו על הקו. באמת? שאתה קרוב אליו, עשית לו טוב, נגעת בו, לילה טוב לקול הבא. לילה טוב מאוד? לילה טוב. איך אתה מרגיש על הלילה? אלן דודי. אלן. מי זה? אני לא שומע מספיק. אתה לא שומע מספיק. נדמה לי ששומעת אותי מספיק. אמיר אטיאס! זה צריך לאחל לאמיר אטיאס, לבית הבובות, אתמול יצא להם סינגל ראשון. סינגל חדש שאתה, מאחורי כל הדבר הזה. שאני הפקתי, זאת אומרת, אני הפקתי מוזיקלית, אבל זה אלבום איפי חדש של בית הבובות, להקה שאני מאוד אוהב. אז מעולה. ועבדנו ביחד בשנה וחצי האחרונות. אני יודע, לכן הבאנו את ההפתעה הזאת. אמיר היקר, מה שלומך, איך אתה מרגיש? בסדר גמור, גיל, תודה רבה שהעליתם אותי, זו הפתעה גם בשבילי, דודי, אני אוהב אותך. אני גם אוהב אותך, אחי. מברוק על הסינגל החדש, תן לנו איזה מילה טובה על דודי שאנחנו ככה לא יודעים. מנץ', זה מילה טובה, מספיק? בהחלט. אחד האנשים הכי, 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 הכי תיאורים שאני מכיר, האמת היא לא מהפה לחוץ, ממש ממש ככה, הכל אמיתי בו. איזה כיף, שמע, כיף לשמוע את זה, אמיר היקר, שמע, אנחנו קודם כל מודים לך שאתה פה איתנו. איך הייתה עבודה משותפת ככה במילה? היה לחץ? היה רגוע? כיף? האמת היא שעם דודי אנחנו משתפים פעולה כבר לדעתי יותר משנתיים, בשנתיים האחרונות עשינו כבר סינגל ביחד, וזה עכשיו ממש אלבום שלם, ויש לנו תוכניות לעתיד, ואנחנו מכירים את דודי כבר המון שנים, זה שיתוף פעולה הראשון אמיתי בינינו, והיה מדהים, ועדיין מדהים. איזה כיף. תענוג, תענוג. אז תהיה לכם הצלחה רבה. באמת, השיר יצא ממש היום, נכון? השיר יצא אתמול. אתמול, ובטח היום בכל התחנות, אז הצלחה רבה, אמיר היקר, אמיר אטיאס, בית הבובות, שתהיה לכם המשך עבודה פוריה. אמיר, נשיקות, איזה כיף לשמוע אותך פה. עם דודי. נשיקות, אתה מבין, נשיקות. תודה רבה, גיל, תודה רבה לכולם. תודה לכם, תודה, אמיר. דודי היקר, תודה רבה, רציתי להעריך עוד ועוד הרבה דברים, אבל לא נותר לנו אלא לעקוב אחריך, להמשיך לשמוע את השירים המיוחדים שלך, שיצאו אינשאללה לאלבום אוטוטו. הצלחה רבה, דש גם בבית, מצפים גם לעוד ילד, נכון? האח לנועם ולדניאל ובארי. נכון, אחות קטנה עוד מעט. אחות קטנה עוד מעט. ילדה רביעית, לא יומן. וואי, ילדה רביעית. היית ילד, אבל נשארת היפה, הילד היפה מנוער שוליים. ועוד הרבה דברים אחרים. תודה רבה, תודה. גיל, תודה שהזמנתם אותי, היה תענוג. תודה רבה. תודה נשמה, תענוג. עוד טוטו יהיה איתנו דקל וקנין באולפן. תהיו, תקשיבו לדודי, כדאי, יש הרבה מה לשמוע. הנה דקל מגיע. שום כבר סופונה. אך, תענוג, אתם הייתם שם אי שם, אנחנו פה בינתיים שרנו ונהננו. דקל וקנין, גבירותיי ורבותיי. עכשיו הבנתי גם למה קוראים לך דקל. כי ידעו שיום בהיר תגיע לדובאי, ששם זה הקו פאומס ודקלים, נכון? חזרת עכשיו? כן. איך היה? כיף, ממש. כן, תמדי, מה זה כיף ממש? אתה כמו הילד שלי בן ארבע, אומר לי, כיף, כיף. תפרט! כיף, חוויות, יופי, הכל יש שם, אין. כן? תסביר מה יש שם, לא תגמור. מה אתה מדבר? איזה, נסעת באיזה מכונית, בוגאטי, מזרטי, הגעתי? הכל, החברים
שנסענו איתם, הצוות, הם הזכירו מכוניות יוקרה מלא. כן? איזה מכונית אחי? לבורגיני, פרארי, רול רויס. איזה מכונית? איזה מכונית? לבורגיני, מה עוד? פרארי, רול רויס. רול רויס? מקלרן. יפה, רול רויס אני חייב לקנות לעצמי, המתוק אחד. תגיד, אני רואה קצת תמונות שלך ברקע, אבל נסעת לשם בשביל לצלם קליפ? נסעתי עצמי ליהנות עם המשפחה, כאילו. אך, חמודים, ההורים שלך פגשתי אותם בחוץ. וגם החברים, זה שנסענו איתם, נסענו קודם כל ליהנות, לא חשבתי שאני אעשה קליפ. לא חשבת? מרגע לרגע. תגיד, רציתי להכניס את אמא. היא פה. מה אכפת לך, נגיד לה, שלום, נכניס את הרגע לאולפן? שלום. מה? רק שלום, אמא. בינתיים תיכנסי, אמא, נגיד לך רק שלום, את יכולה לבוא, תיכנסי, אנחנו ממשיכים לדבר. אמא, בואי, בואי, זה בסדר. למה לא רצית שתיכנס? מה? לא נעים. ילד בן 14 לא נעים, אתה אומר. תגיד, אתה זוכר איך הכל התחיל? התחלתי לעשות סרטונים. הנה, אמא, בואי, בואי. בואי, אמא, בואי, בואי, שירו אותך, בואי, איזה כיף. אמא של דקל וקנין, מה שלומך? תודה, תודה רבה. איך את מרגישה שהתכשיט פה? מעולה, מעולה. גאה בו. גאה בו, איזה כיף. ילד טוב, איך הוא בזום? הוא לא מג'נן אותנו, איך הוא כאילו מתנהג בסדר, רגוע? מעולה. ילד טוב? הכל, ילד מעולה. מאיפה הוא קיבל את הכל הזה? ספונה! מהבית? מהבית. הקדוש ברוך הוא. ברוך, וואי, וואי, תודה. מסבא, מסבא גם. מסבא! בתורשה. איזה כיף, כיף שאת פה, וכיף שאתם פה, שגידלתם כזה תכשיט שכולם מכירים, ובסוף, הנה, אתה רואה, אמא הגיעה. כן. בסדר, לא, לא, חיים לא ידעימו, הכל רגוע. לא, הכל טוב. אין כמו אמא, טוב, טוב שבאת לנו, אין לנו כאן, תודה. תודה, תענוג, תענוג. רגע, אז תגיד לי עכשיו, דקל, איך הכל התחיל? אתה זוכר? התחלתי לעלות סרטונים לאינסטגרם ששרתי עם דוד שלי, דידי דדון. דידי דדון? דוד דדון. אה, דוד דדון קוראים לו דידי דדון. אנחנו קוראים לו משפחה דידי. זה שם של קלטת ילדים, דידי ודודי דודי דדון. לא? אנחנו קוראים לו משפחה דידי דדון. דוד שלי, דוד דדון. ממנו התחלתי לעשות כאילו איתו סרטונים. הוא מנגן על קלידים, הוא גם שר מדי פעם. מי שר יותר טוב? משפחה, כולם אותו דבר. יא חמוד. תגיד, מוזיקה למדת קצת? ככה, מאיפה בא כל הסלסולים והמעוואלים? מגיל קטן אני שר. אתה יודע, שר פה, שר שם, אירועים משפחתיים, אירועים זה. תמיד אבא דחף אותי, העלה אותי. כן, אבא? הייתי אומר לו, אבא, לא. הוא אמר לי, כן, ורב איתי. תכניסו גם את אבא! טוב, לא, בסדר, לא, אמא זה מספיק, לא נביך אותך יותר בידי. תגיד, מה החברים אומרים? מקנים קצת? נהיית כוכב, תשמע, שומרי ראש? יש חברים שפעם לא פרגנו, והם מפרגנים. פרגנים, יודעים מי. מתחברים. בטח, אפילו דידי דדון, דידי דדון הדוד, הוא גם מפרגן לנו בגדול, נכון? דידי תמיד פרגן לי. איתו התחלתי לעשות סרטונים, הוא ניגן לי הפסנתר, ועשית את השיר. ואת הברכות, את כל הברכות. אבל תגיד, איך המורה היום זום בלגן, רואים פחות את הכיתה, אבל איך המורה, היחס שלה השתנה אליך? עכשיו עברתי בית ספר הרי. למה? כי בבית ספר הוא לא הסתדרתי. באמת? כן, למה? עברתי לבית ספר אחר. מה, מרוב מעריצות כאילו לא הסתדרת, מרוב? כן, עכשיו יש לי מורה מקסימה. כן? איזה יופי, איך קוראים לה? יוחי. יוחי! זה שם של מורה טובה. גם המורה שהייתה לי טובה. בוא נשיר שיר למורה. יוחי, מתגעגעים אלייך, נכון? כי כל היום אנחנו בזום. לא, אבל גם לומדים מדי פעם. לומדים? מעולה. עכשיו הכניסו קצת שילוב. איזה כיף. עכשיו יש שיר חדש? אגב, חברה. חברה, יש לך חברה? לא. לא, אין חברה? מלא רוצות אבל, נכון? מה, יש תור, עומדות בתור, עומדות בתור. בנות רוצות לכסף. הוא אתה מדבר, לא נכון. מה, יש הרבה כסף? עושים הרבה כסף? כן. אבל אתה לא עושה את זה בשביל הכסף, אתה בשביל... לא, אני עושה את זה בשביל כיף. עכשיו יש אנשים גם מדברים לא טוב על הסרטונים שאני לוקח כסף. באמת? אבל אתה לא לוקח כסף, ראיתי, עשית פה מלא ברכות באהבה. אני לוקח מדי פעם, אתה יודע, ש... יש יותר מדי אנשים, אז אני לא יכול לעשות ל-2,000 בחינם. נכון. אז אני עושה בדרך כלל לחיילים, לאנשים שיש להם קורונה, מצב קשה, דברים כאלה. תן לנו דוגמה לברכה, נגיד. עכשיו חולי קורונה רואים אותנו, הנה המצלמה. תן לנו איזה שיר לחולי הקורונה שאתה מאחל להם בריאות. ברכה כזאת. לכל החולי קורונה, שיהיה לכם אושר, בריאות, הצלחה וכל טוב שיש. בריאות איתנה, שתחלימו בעזרת השם. אוהב דקל וקנין. היי! יום גשום כבר ספונה! היי!
תבורך, תבורך, איזה נשמה. הטוב פורץ החוצה, תשמע, כל הכבוד, זה לא פשוט עם כזאת הערצה וכזה ג'ננה, להישאר גם שפוי. ברור, ברור. נכון? מה הדבר הכי פסיכי שקרה לך עם העריצים, העריצות, עם הקהל מסביב? הכי פסיכי שקרה לי זה שהעליתי סרטון של שיר היחיד כאן שאוהב של משה פרץ. שהופעת איתו גם בקיסריה? כן, הוא שמע את זה והזמין אותי לשיר איתו בקיסריה. אה, נכון. זה באמת, זה באמת היה... אין עליו, אין עליו, אין על משה. אין על משה פרץ. שיר חדש? נכון? כן, נכון. הלילות שלנו? כן. מה, נראה רגע משהו ממנו? קליפ חדש, בוא נראה. ואם היית רואה אותי, אולי היה לך קצת כואב. זכרת הלילות שלנו. אלוף, דקל, יאו. מתי זה יוצא? מה? השיר הזה? זה כבר יצא. זה כבר יצא, והקליפ, כל מה שצילמנו בדובאי לא ראית. לא, זה קליפ חדש שהולך לצאת עוד מעט. יש לי כמה שירים מוכנים שעובדים עליהם. תן לנו רמז ככה איזה ניגון של מה שיהיה אוטוטו. של החדש? כן. פה, שמעת בכורה, דקל וקנין עם קטע מהשיר החדש שטרם נשמע. בוא נשמע. בא בקנות, נעלם עם הזמן, נפתח עם השקט, נסגר מול הים. בא בקנות ואני לא מוכן, אז מה את אומרת? יאללה בואי לכאן. איזה כיף באולפן! זה לא הולך ככה, אתה יודע, זה קצבי, בלגן, פוצץ. זה היה אנפלאג. זה אלוף, זה אבי אוחיון שכותב. אבי אוחיון התותח, וואו. דקל וקנין, אנפלאג, תזכרו ששמעתם את זה לראשונה כאן בלילה טוב מאוד, כן. דקל יחמוד, תודה שהיית איתנו, אני רוצה לדבר איתך עוד הרבה. שמור איתי על קשר, אל תהיה כזה. אל תדאג, אל תדאג. מלך. תודה רבה, איזה כיף, תודה לכם שהייתם איתנו, אני מקווה שתמשיכו לשיר גם אחרי זה, כדאי לכם, תוכלו לעשות את זה עם עדן הראל, שמארחת את מוריה קור מיד אחרינו, מחר יהיו פה מלא הפתעות, הרבה נשים חזקות, אין לאן ללכת, תהיו טובים, אם אפשר, טובים מאוד, כי יום גשום, כבר סוף עונה, לילה...